בום! חיים כהן! היום יש לנו אימון בטן מטורף, נמצאת איתי הלוחמת האדירה, לוי. אנחנו הולכים לעשות לכם אימון בטן קטלני עם שלושה תרגילים ברצף. בין התרגילים אין מנוחה בכלל, יש לכם בין הסבבים מנוחה של חצי דקה בלבד, סך הכל שלושה סבבים. זהו, מתחילים יכולים לעשות את האימון הזה שלוש פעמים, זאת אומרת שלושה סבבים בין כל סבב מנוחה של חצי דקה. מישהו מתקדם יותר ומרגיש שזה טיפה קל לו, למרות שאתה לך רק חצי דקה, אני מזכיר, אתה יכול לעשות גם ארבעה סבבים. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, היה ממש תענוג להצטרף עם חיים, ואל תשכחו לעשות לייק. נתראה בסרטון הבא, חיים כהן, לוי פיטנס, בום! תראה כי אתה רוצה להרביס לי באמת אבל. פנים, מה? את חייכת. אוקיי.